שלום וברוכים הבאים אלינו לחברת ארגמן שטיחים. עשרות שנות ניסיון הקנו לנו מוניטין בינלאומי בשימור, בשחזור ובניקוי של שטיחים וריפודים. עיקר התמחותנו הוא טיפול אומנותי בשטיחים אותנטיים, ההרוגים בעבודת יד, תוך כיבוד עבודת האומן ומסורות ההריגה השונות. אצלנו מובטחת לכם אחריות מקצועית בשמירה על טיבם ואיכותם של השטיחים. אנחנו נעניק לכם יחס אישי וליווי מקצועי.